שלום לכם, ברוכות הבאות למחקר שלנו. היום אנחנו נבדוק האם את פראיירית. בואו איתי. מצאנו את הנבדקת הראשונה שלנו. ניתן לראות שהיא משווה מחירים, לכן טרם התגלתה כפראיירית. אנחנו כאן בסופר. בואו נראה אם גם עכשיו הנבדקת תעבור את המבחן. כפי שניתן לראות, גם פה הנבדקת משווה מחירים. אבל בואו נראה אם היא תצליח לעמוד במבחן האמיתי. הסופר פארם! עצרי! מה את חושבת שאת עושה? מה את רוצה? את יודעת שזה עולה לך יותר רק כי זה ורוד? מה? אני לא ראיתי אותך היום בספרייה. בנות, אל תהיו פראייריות. אל תקנו ורוד. התוכנית בחסות חדש, קוטג' ורוד. טעים יותר, ורוד יותר, יקר יותר. רגע, יש איזה תוצאה. מהדורה מוגבלת, עכשיו בחנויות. לא לצלם אותי.